המתכון שאני בחרתי הוא מתכון מצד אבא שלי, זה מתכון מתוניס. קוראים לו מרמומה, מתכון תוניסאי. מי שמכיר מטבוחה אצל המרוקאים, אותו דבר, אותו רעיון. המצרכים למרמומה הם ככה. צריך 10 שאיני שום קצוצות, קטושות, מה שאתם מעדיפים. אם אתם מעדיפים בשום קטוש, צריך 2 כפיות יחסית גדושות, לא יותר מדי. 2 גמבות חתוכות. 2 פלפלים ירוקים בהירים, 8 עגבניות קצוצות, כף של פפריקה מתוקה בשמן, כפית מלח ורבע כוס שמן קנולה. אחרי שסיימנו לקצוץ את כל הירקות והדברים, אפשר להתחיל לבשל. שמים דבר ראשון את הרבע כוס שמן בתוך סירון קטן כזה, על אש בינונית. ומוסיפים את השום, וישר אחרי זה את הגמבות והפלפלים, ונותנים להם טיפה לטגן את עצמם. ככה, איזה 1-2 דקות. אוקיי, עכשיו אחרי שהוספנו את הפלפלים והשום והשמן, נותנים להם להתבשל למשך 2-3 דקות ככה, עד שאפשר לראות טיפה שהם מתקדמים כזה בבישול ומתרככים טיפה. נותנים לזה ככה 2-3 דקות על הגז, ואז אפשר להוסיף את התבלינים. אחרי שנתנו לזה להתבשל טיפה, אפשר להתחיל להוסיף את התבלינים, את הכף פפריקה שלנו, ואת הכפית מלח. עכשיו ניתן לזה להתבשל למשך 2 דקות, ואז אפשר להתחיל להוסיף את העגבניות. אוקיי, אחרי 2-3 דקות שהתבלינים והגמבות וכל מה שהוספנו לסירפ טיפה התבשלו ביחד, אפשר להתחיל להוסיף את העגבניות עם כל המיצים והכל. עכשיו, אחרי שהוספנו את העגבניות, מערבבים את זה טיפה, ואז נותנים לזה להתבשל בסביבות 2-2.5 כזה, על אש נמוכה. וכל משהו כמו רבע שעה 20 דקות רצוי לערבב את זה לוודא. בעיקרון צריך לבשל את זה עד שרואים שרוב הנוזלים מתחילים טיפה להתאדות. כי אחרי שהוספנו את העגבניות יש הרבה מאוד נוזלים. אוקיי, ככה זה נראה באמצע הבישול, בזמן שזה מתבשל. ככה זה מבעבע וכל הנוזלים מתחילים להתאדות טיפה. וצריך לתת לזה ככה עוד כמה זמן שזה יתבשל, שרוב הנוזלים יתאדו. ולערבב לא לשכוח.